מחפשת את השקט, שהיא לעולם לא יכולה לדעת מה זה שקט הרי. תנועה לא יכולה לחפש, למצוא משהו שהוא לא זז. כן? אז העבודה זה להמשיך לעשות עבודה מנטלית. כי אם לא, התודעה בעצם חולמת. הרי כשהיא חולמת, זה נראה אמיתי. וכשחוקרים ובוחנים, גם לא, החלום לא מתאפשר להתחיל, נכון? לא חולמים כל כך. אני מרגישה שהתודעה שלי היא לא מספיק חזקה בשביל לעשות כל מיני את החקירה. אני מרגישה שהיא כל הזמן רוצה לברוח. ואז אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים, נכנסת לחלום בתוך חלום, וכשאני נזכרת אני חוזרת, רק שמשהו חזק מושך אותי כל הזמן לא להיות אקטיבי, לא להיות אקטיבי. כן. אוקיי. אז בשביל, אם משהו... מה המחשב שלי? אז זה למקד את תשומת הלב שזה יהיה הדבר של לעורר. לקחת חולשה ולהפוך אותה לדבר חזק. ומה הסוד? תרגול. מה זה לקחת חולשה? אם יש משהו, נגיד, חלק חלש זה חקירה. או חלק חלש זה ריכוז. או חלק חלש זה הבדלה. עכשיו אני, אם זה חלש, בשביל שהוא יתחזק, מה אני צריך לעשות? פרגל. לחקור יותר, לעשות הבדלה יותר, ולהתרכז יותר, כמה שיותר. לא, אבל היא שיתפה על זה ש... היא בורחת, אני יכולה, אני לא צריכה אותה בשביל להגיד על עצמי, של... זה אומר, אני עוזב, זה אני מבין שקורה. אז בשביל... אני עוזב את זה, זה אני לא הולך לחזק את הבריחה. אני הולך לחזק את החלק השני. אבל אני בורחת. אז אני בורחת, האם זאת האמת. אני חולמת, החלום נראה אמיתי, האם זאת האמת. כן, רק לבוא ככה. לבוא, מה זה נקרא המילה בלנדינג, להתמזג עם זה, אוקיי? לפגוש את זה, אוקיי, זה כבר קורה? עכשיו איך שזה קרה, זה כבר נגמר, נכון? עכשיו לראות, לפגוש את זה, אוקיי, העבר היה, מה שדמיינתי הוא אמיתי, האם זאת האמת. העבר הוא דבר ממשי, האם זאת האמת. תראה מה עולה לי? שאני הלפלס. הלפלס? חסרת תקנה. ואז אם תשאלי שאלה. ואז אמרתי, האם זאת האמת? האם זאת האמת? אוקיי. אבל אין לי את המוטיבציה אפילו שאתה... אז אין לך את המוטיבציה עכשיו שלי. אני צריכה אותך קבוע לידי. האם זאת האמת? לי הרע שאני אתן את הדברים. בחקירה, באיזשהו שלב, דיברתי על זה, אבל אני לא אמרה את כל התצלנית. לא בראש לך לעשות את החקירה הזאת, זה מעייף אותך. כמה שאתה רוצה, זה מקום כבר ללכת. הנה, וכמה משפטים. התצלנית, האם זאת האמת? לא בראש לך לעשות את החקירה, האם זאת האמת. את רוצה לקום וללכת, האם זאת האמת. אני גופי זה, האם זאת האמת. אני יכול ללכת לאנשו, האם זאת האמת. ואם אני אלך עם הפיזיות, המחשבות לא יראו אמיתיות, האם זאת האמת. אני לא אתן לתודה, אני אסגור עליה מכל הכיוונים. טק, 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 טק. ברגע שסוגרים עליה מספיק, בגלל שהיא לא אמיתית, אתם יודעים מה קורה לך? היא ניבלת ובורחת. היא נעלמת. היא נעלמת. וכשהיא נעלמת, פתאום חווים את האמת. ואז ההרגל שלה לחזור. רק אז, כמה חדות יש לתודעה לא לתת לה לנוע. לשום מקום, לסגור עליה. אין מה לעשות. חדות של מי? של אנחנו נקרא לזה לאינטלקט. נכון? לבולי. נתנו לו שם. האינטלקט שלי נרגע. נרגע. מתי להקום לי השאלות? טוב, אז בואו נשאר קצת. יש עוד שאל? כן. אז אתה אומר, אני חזרה לסטילנס וכאב. או כאב בכלל. לא. כאב וסטילנס. בעצם זה... זה אותו מנגנון של
תראה מה קורה כשיושבים ומתחיל לכאוב משהו. זה מתגבר ככל ש... לפחות אצלי, יש עליו ש... אני אומר, אוקיי, זה לא אמיתי, הגוף זה לא משני, הגוף זה לא משני, כואב יותר, כואב יותר, הגוף זה לא משני, ממש כואב לי עכשיו. וזה בעצם... למה אתם לחקור את הכאב זה לא אמיתי? לא, זה אמיתי. אוקיי. כלומר, החקירה עצמה היא... פשוט מה שקורה זה שבשלב מסוים, באמת אין ברירה, פשוט זה נעלם. כלומר, בחוויה שלי זה ש... מה נעלם? ההזדהות עם הכאב. כלומר, זה הופך לתחושה, כמו כל תחושה אחרת. וזה המקום הזה שתיארת, שזה נפתח. רק שמה שאני לא מבין בכאב זה שאם יושבים באותה צורה, פעם זה מופיע פה, פעם זה מופיע שם. כי זה לא פיזי. זה מנטלי. כמו שיש כאב פנטום. זה כאב מנטלי. כי זה נראה כאילו זה בפיזי. רק הפיזי הוא רק הדהוד של התודעה. הרי אנחנו לא יודעים אפילו שיש פיזי, חוץ משאנחנו מדמיינים את זה או תופסים את זה. ולא משנה המשמעות של המיקום של הכאב הפיזי? לא, אין משמעות לשום תחושה חוץ מ... ברגע שאני נותן לזה משמעות, זה אומר אני מייצר סיפור. נכון? אבל אם אין בי... זה אומר שזה וזה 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 וזה. אבל דרך הסיפור, דרך הסיפור אפשר להיכנס ולמצוא את הסיבה לכאב. לואי זיי הוציאה ספרון על הכאב, ולכל מקום בגוף יש לו סיבה. וזה ממקד את להיכנס לרגשות, להיכנס מהסיפור, לשורש, לבעיה. זה עוד צורה, רק זה... מה השורש של הבעיה? רעיון, מחשבה, רעיון, זה מנטלי. איזה? אני? כן. אז אם אני באמת רוצה ללכת לשורש... קודם ניכנס לשם, איפה שבאנו, ואחר כך נעלה. כאילו, חשוב להיכנס למסדרונות האלה. ובסדר גם להיות שם. אני לא יודע. זה כל אחד ומה שהוא צריך במילה זה יקרה. אני לא יודע אם זה צריך או זה נדרש. זה סיפור שהמחשבה מספרת לעצמה כי היא רוצה לדחות את הקץ. מה זה אומר? זה אומר, בואו ניכנס לסיפורים לראות מה השורש שלהם. ואז אני אשאל, איפה הסוף של זה? יש. ברגע שאתה עוקר את השורש מהמחשבה. יש רק שורש אחד. כדי להשתחרר מגוף הכאב. כדי להשתחרר מגוף הכאב. זה הסיפור, גוף הכאב זה הסיפור. אז איך אני אשתחרר ממנו? דרך האינטלקט, דרך הרעיון שהוא רק גוף. אני נכנסת לתוך הסיפור. ואז מה את מגלה? אני מגלה ואני משחררת אותו. אני משחררת את הכאב. יותר, זה כמו לשחרר שכבות בצד, זה לנקות את השכבות בצד ולהגיע אל הגרעין. כשאת מקלפת הבצד לא נשאר כלום. אוקיי, אז לא הבצד, אז להגיע לגרעין, למקור. מה המקור? ממה? אז, אוקיי. החופש. אני לא צריך סיפור בשביל... אבל אנחנו חיים פה עם סיפור, כל אחד. באנו עם סיפור, הגוף שלך הוא סיפור. הגוף הוא לא שלי. ואין לי שום קשר למשהו. הגוף הזה הוא סיפור. של מי? לא יודעת של מי הוא שייך. זה משאיר אותך בהזדהות עם הגוף. זה בסדר, אני לא מבטא לעבוד עם הרגשות. רק אני... אדם יבין שאין לזה סוף. כל עוד, הוא הולך לאני. לאני. כן. כי אני מספר אין ספור סיפורים. להגיע לשם, ונשחרר את הסיפורים. לא. ואני לא יודע, אין להם סוף. אני צריך תחזק את הגוף,
סיפור, אוקיי, לא חכה. אין זאת האמת. אני צריך לחזק את הגוף כדי ש... כי הרי כדי לעשות את העבודה, אני צריך גוף. אני לא יכול לעשות, אני חייב גוף כדי לעשות את העבודה, כדי להשתחרר מהגוף. אז אני צריך לחזק את הגוף כדי... לא שאלת אפילו פעם אחת, האם זאת האמת, האם זאת האמת, והאם זאת האמת. פשוט אני לא זאת, אין זמן. שכה? אוקיי. אמרתי, זה פשוט, אם אני אוסיף את האם זאת האמת לכל מילה שאני אומר, אז זה לא יגמר לך פעם המשפט. האם זאת האמת? האם זאת האמת שאני צריך גוף? כדי להשתחרר אני צריך גוף פיזי. אז כדי שיהיה לי גוף פיזי אני צריך לתחזק אותו. לא, זה לא אמית. אחד המכשולים שלי זה... זה לא אמית. אתה מבין למה זה לא אמית? אם אני מבין למה לא, לא, אני לא מבין. כי בעצם אתה בא ומדבר מנקודת המבט של אני ישות נפרדת. בוא תענה לתשובה שלך מנקודת המבט של אפילו זיכרון של שקט. אוקיי. רק שאם זה לא חי אצלי כל הזמן... רגע. לא נתת את... מהנקודת מבט של השקט לא שמעתי את התשובה. את המבט של השקט. עכשיו תשאל את השאלה. מה השאלה הייתה? תחזרו ותעשו את הנואנס הזה להתחיל לתת לתודעה איזה הבנה, השתקפות. מה השאלה הייתה? שקט לא פעם. אז כבר ענית, הלאה. כי זה בעיית השחרור, אני מדמיין שאני ישות נפרדת, ואז אני מדמיין שאני צריך גוף, כי אני גוף. ואני צריך להשתחרר, כי אני מדבר מהנקודה הזאתי במקום מזאתי. איזו? שקט, מי שאני. ורק מי שאני אין לו את כל התהיות האלה, אין לו את כל המחשבות האלה. אז זה מאפשר ראייה פנימית. אם אתה בא מהנקודה פה. נכון, לנוע משני המצבים האלה, אפילו אם זה רק... יש הבזקים של זה. ככל שאני אעשה יותר הבדלה, לא רק בין המחשבה אני לגוף, בין המחשבה אני לשקט שלא משתנה, אני אפריד את זה ביניהם. זה גם מתגבר על המכשול של להוציא שאלות החוצה, כעד אתה מתחיל לשאול בתוכך, בלי לצאת החוצה לשאול הפעמים. ואז אתה באמת מתבונן ראייה פנימית ולא מפתח ראייה חיצונית. מתמחד החוצה והאשליה שכאילו אתה מביא את התובנות מבחוץ. התובנות בתוכך. רצית לשאול משהו? זו שאלה כאילו מעגלית, אני לא מוכן לדבר עליה. דיברנו קודם על הרוצה ועל חוסר הסיפוק באותו רגע. אני מרגיש לפעמים עם הבן שלי שהוא רוצה, הבן הקטן שהוא רוצה ורוצה ורוצה, ואני לא יודע בדיוק, אני מרגיש שאין לי את כל כך כלים להראות לו כמה שלא צריך את זה, ואני מרגיש שאני, לפעמים אני רואה את זה, כמה שלא צריך את ה... ואני רואה את הקטע הזה שרוצה את המשחק הזה ואת זה ואת זה, ונדמה לו שזה באמת יציג לו את האושר. גם אני נופל לתוך זה לפעמים, אבל עם ילד אתה רואה את זה, אני רואה את זה יותר, כי זה קורה לו לעתים תכופות יותר. השאלה איך זה קל, נכון, ככה להתעורר מהקטע הזה של הרוצה הזה. אפשר לענות על משהו? כן. הילד מקרן את המחשבות שלנו, את הרצונות שלנו, זו רק הקרנה של הסרט שלנו. אני לא יודע, הוא מדברת עם שחקים ש... שאני בכלל לא... זה אותה גברת ושינוי דרך, זה לא משנה. למה יש לך את המשחק הזה? זה אותו משחק. הוא רק מקרן את הסרט שלנו. הילד עושה את זה נפלא. איך אני רואה את זה כל הזמן? מקרנים רק אותי, אין אף אחד מלבדי. אז מקרנים רק אותי. זה המחשבות שלי שמתרוצצות שם, אבל הם לא שם, הם פה בתוכי. והם מאשרים לי אותם, את המחשבות, הילד. לא משנה איזה משחק זה יהיה, זה עוד משחק, זה עוד מחשבה. זה אותה גברת. משחק הוא משחק. אני
זה מאוד נחמד להתחיל לעבוד עם הרצונות. מה זה אומר? א', לשאול, אוקיי, אני רוצה משהו, ואז תשאלו מה אני באמת רוצה. ואם אני אשיג את הרצון הזה, אז מה אני באמת אשיג? מה אני רוצה להשיג? מה אני באמת באמת רוצה? ואם האדם יהיה אותנטי מספיק, יתגלה לו מה הוא באמת רוצה. ואז הוא יראה שמה הרצונות האלה, מה זה בכלל גורם לו. יבחר, אוקיי, אני רוצה את זה, כי אני רוצה להשיג משהו, כי אני רוצה, לא יודע, כל אחד יענה למה שהוא רוצה, ואז עכשיו, אוקיי, אני רוצה את כל זה בשביל זה, ומה אני חווה עכשיו? ומה זה גורם לי להרגיש עכשיו? ואם אני יכול בכלל לדעת בוודאות שאם אני אשיג את כל מה שאני רוצה, אז מה יקרה? והאם אי פעם, אם אני יסביע את הרצון, האם אי פעם הרצון יפסיק? או הוא כל פעם יהיה לי רצון למשהו אחר? האם בעצם הרצון יכול להיות אי פעם מסופק? וכל עוד הוא יוצא החוצה, מה בעצם קורה? ברגע שאדם יבחן את הרצונות, והוא יכול לגשת עם בצורה הכי פשוטה, אני רוצה, האם זאת האמת? ואז משם לנוע סביב זה. רק עם המשפטים, אני רוצה להצליח, האם זאת האמת? הצלחה זה דבר חשוב, האם זאת האמת? אם אני אצליח, יהיה לי יותר טוב, האם זאת האמת? אם אני אקשל, אני לא יהיה לי טוב, האם זאת האמת? ואני יודע שהכי טוב בשבילי להצליח, האם זאת האמת? ככה בעצם נשארתי עם כלי שישמור לא להיכנס יותר מדי לעולם של דמיונות ברגע שאני אשאל האם זאת האמת. ואותו דבר עם הסיפור, אני חייב ללכת לסיפורים, האם זאת האמת? הסיפורים יביא אותי למקור, האם זאת האמת? ואולי כן ואולי לא, אני לא יודע. אני לא מבטל את מה שנאמר, אני רק לא יודע. ואני בטח לא רוצה לבנות תורה חדשה, שממנה אני אגיד, זאת היא התורה. כי אני מעוניין להתיר כל רעיון. אז זאת התורה, האם זאת האמת? וזאת הדרך, האם זאת האמת? ואני יכול לדעת מה הכי טוב שיקרה, האם זאת האמת? ואני יודע מה נדרש, האם זאת האמת? ואז בעצם... זה מסע. מנקה. זה סוג של מסע. מנקה. זה מנקה. כן. רק לנקות את הרעיון. זו הכוונה, זה סוג של מסע, להיכנס פנימה לאיפה שאני מתנגד או איפה שכואב, וזה המסע, ואז מתירים את זה דרך המסע. טינק, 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 זה... אני לא יודע. כן, זה קורה. זה קורה. כן, רק זה... המסע של, לא יודעת איך קוראים לה, בייס משהו. ברנדון בייס. כן, סליחה. עכשיו כרגע זה לא ירד לי. זה גם מנקה. ואז אתה נשאר, מה זה צלול ונקי בשקט, ובא לי להישאר רק שם ולא לעשות שום דבר, ואז אני אומרת לעצמי, וואו, את תשכחי בכלל שאת גוף, את תשכחי שיש לך פנים, את תשכחי שבכלל את צריכה משהו, את תשכחי את הכל, כי את לא צריכה שום דבר בעצם. וזה קורה הרבה פעמים שאני יכולה להישאר שם ולא לא לקום משם, זה כזה נרוונה, זה מדהים להיות שם. זה שקט ושלווה, אין צריך, אין רוצה, מי אני בכלל, אין שום דבר, כאילו, הכל בסדר. אז מה... אבל בא לי להישאר שם. מה המחשוב? מה המחשוב להישאר שם? הגוף מאוד חזק עליי, כאילו, הבת שלי, והעניינים שלי, והבית, ואני צריכה בית, ואני צריכה כסף, אז אני אומר, מה את צריכה בכלל? אז מה המחשוב? מה המחשוב? הגוף, המחשבה, המחשבה, המחשבה. זה מה שנקרא, מכשולים, זה נקרא... בסנות, התניות, כל ההתניות החבריות מתחילות לעלות. אני צריך את זה ורוצה את זה, וכל מיני רעיונות טיפשיים מתחילים לעלות, ואני מתחיל, ואת זה אני חייב, ואת זה אני צריך, ואם רק את זה, כל ההתניות, זה בעצם המכשול, אם כבר אדם חווה, וזה חווה חוויה ישירה את עצמו, ככל שהוא יתמקד יותר על עצמו באופן רציף, כן? כל ההתניות עכשיו, החבויות יתחילו לעלות. עכשיו, אנחנו לא יודעים מאיפה הם עולות בכלל, ואנחנו לא יודעים ממתי זה בכלל. זה התניות שהתודעה הזינה את עצמה, יכול להיות מאות ומיליוני גלגולים, כן? בגלל זה, איפה הסוף לזה? איפה? רק ברגע שהם מתחילים לראות שכל ההתניה מוציאה את תשומת הלב החוצה,
ומתחילים שיש דחייה לזה. זהו, לא מעוניין לצאת החוצה, אני הולך לחקור את זה, ולתת לתודעה לנוח בעצמי, במי שאת בעצמך, רק אז מתחיל להיות המצב שבעצם כל ההתניות האלה נשרפות. ברגע שאני נע החוצה איתה, אתם יודעים מה אנחנו עושים. אנחנו מזינים אותה. אנחנו שותלים עוד זרעים, ואז עוד הנבטות. בעצם אנחנו משמרים בגלל פחד. פחד משמע הזדהות, אני ישות נפרדת, גוף פיזי. פחד בעצם שאני לא התקיים. פה יצא לי להסתכל לרגע אתמול, הוא כותב מאוד נחמד איך התודעה מפחדת בעצם שהיא תיכחד. Why should people be afraid of that state in which all thoughts cease to exist and the mind is killed? למה אנשים מפחדים מהמצב שכל המחשבות נעלמות, מפסיקות להתקיים, והתודעה בעצם נכחדת? נחזור אחרי. אנשים. הוא שואל, למה אנשים? Why should people be afraid of that state in which all thoughts cease to exist and the mind is killed? אבל מי ששואל, מי שמפחד, רגע, בוא נשאר. They are experiencing that state every day in sleep. הם חווים את זה כל יום בשינה עמוקה. If one is not afraid to go into sleep, אם מישהו לא מפחד ללכת לישון, I don't see why one should be afraid of killing the mind or ego. אם מישהו לא מפחד ללכת לישון, אני לא מבין למה מישהו אמור לפחד בכלל להכחיד את התודעה או את האגו. By sadhana or by spiritual practice. בעצם מה הוא אומר? הדרך היחידה להכחיד את האגו זה על ידי practice. ומה practice? לחקור את המחשבה, לראות אם המחשבה היא אמיתית, ובעצם לחקור לתוך עצמך ולמקד את תשומת הלב על מי שאתה באמת. כן? אז כל הסיפורים זה בגלל שהמחשבה מפחידה את עצמה, כי היא מדמיינת שהיא ישות נפרדת כגוף פיזי. האגו, מה האגו אומר? השקט כזה נפלא, כזה נהדר, רק שנייה הוא שוקע לתוך זה, הוא לא יודע בכלל את זה, ואחרי רגע הוא יוצא, ואז המחשבות יוצאות, ואז זה נראה אמיתי, ואז אני חייב לקחת את הפעולות, זה מה שאני מדמיין, אני חייב לעשות זה, ואני רוצה לעשות זה, ואני רוצה לעשות זה, ואז פתאום יש לי גוף פיזי, ויש לי בת, ויש לי זה, ויש לי זה, ויש לי אוטו, ויש לי... ויש לי... צריך לאכול. וזה אני. וכל הדברים האלה הם דברים שחושבים. וזה הכל עולם של דמיונות. והתודעה בעצם לא יכולה להתאחד. התודעה היא לא ממשית, אז היא נעלמת ברגע שמפסיקים להאמין שהיא אמיתית. וחווים את מי שאתה באמת. מה היא? אני לא מתלהם. לעצמך, לתוך עצמך. זה כמו העננים נעלמים לתוך החלל. לאן הם נעלמים? תוך החלל. ולאן הם, איפה הם מופיעים ונראים קיימים? בתוך החלל. אני אוהבת לישון. שינה עמוקה. אני אוהבת לישון. אני מדבר. היה לי מאוד חזק כשאמרת, דיברת, אבל לא שאלת אפילו פעם אחת האם זה טעים. ועוד היה לי עוצמתי, ותוך כדי שאתה מדבר, אז אני גם חלטה אם זה טעים. כאילו, יכול להיות גול עצמי.
ברגע שאת תשאלי מספיק, אפילו כל מילה, האם זאת האמת. הוא מדבר, האם זאת האמת. אני מקשיבה, האם זאת האמת. מה שנאמר חשוב, האם זאת האמת, עכשיו את תצאי מפה, וזה יתחיל לעבוד, מצוין. יש צלצול, האם זאת האמת. אני צריך לענות, האם זאת האמת. עוד דבר שהיה לי עצמתי שם, זאת האמת. האם זאת האמת, ובעצמתי, שכל רצון משאיר אותי בחוויה של חוסר וכאב. רצון מסמל אינדיקציה להיותי בחסר. זה לבחון את זה כל פעם. כן, זה נראה ש... בגלל זה, ברגע שמתחילים לשתוק, אז אפשר החדות לבחון כל מחשבה, היא הרבה יותר, יש את האפשרות. אז מה שאפשר לעשות זה לראות מתי מישהו מוכן להתחיל להיות מחויב לשתוק. ואז נעשה, אוקיי, שבוע שתיקה. שבועיים שתיקה, שלושה שבועות שתיקה. ואז זה אומר אתם בתוך החיים, רק שותקים. לא מדברים, לא משנה מה, לא מדברים. ואז תקרה עבודה בתוך החיים, על ידי שתיקה, בלי דיבור, וכל אחד יוכל לעבוד עם המופשט. אז בקרוב נראה מתי התחיל את השתיקה. שבוע, שבוע, מה נעשה? תחכו, תחכו. אתם יכולים לחכות עד שלא תעבדו יותר עם אנשים, לא יהיה לכם יותר ילדים, וכש... במקסיקו היו כמה שהם עבדו עם אנשים, ובזמן שהם לא עבדו, אז הם משתיקים. נכון, וחלק הודיעו לבוס שהם הולכים לשתוק, ימשיכו לעשות מה שהם צריכים. ולשתוק. רק מה? זה פתאום מביא, עושה, איך מה שנקרא, reality check, כן? פתאום, רק דיברתי, שיתפתי דבר אחד, שתיקה. כי זה יאפשר באמת לעשות עבודה עמוקה, ואז המיין אומר, רגע, אפילו לשתוק אני לא יכול. נכון. אוקיי, טוב. זה מראה לכם עכשיו מה, איפה, מה יש לעשות. אחר כך, יש את ה... אחר כך. אפשר לדבר ולשתוב על יקום. כן. ניסיתי, זה לא הלך לי. בוא נשב עוד כמה רגעים.